ארגון חסד עשה הגרלה. כולם תרמו כאשר המספר הזוכה אמור לזכות ברכב יוקרתי. אנשים הגרילו ובשלב מסוים מגיע יום האירוע. כולם התכנסו בתוך אולם, המארגן מכניס את היד לתוך הכרטיסים ושולף כרטיס הזוכה, הוא שולף. בודקים איזה? הבן אדם לא נמצא באולם. טוב, בודקים שאכן הוא תרם, הוא אכן תרם. אבל מה קרה? הוא תרם בכרטיס אשראי, אבל הכרטיס האשראי שלו נחסם. זאת אומרת, מצד אחד הוא זכה, מצד שני, הכרטיס לא עבר, כסף לא עבר. מה אתם אומרים? מגיע לו או לא מגיע לו הזכייה? תכלס הוא זכה, נכון, אבל לא שילם כלום. מגיע לו או לא מגיע לו? הרב מציע רעיון. תתקשרו לבן אדם הזה עכשיו, תשאלו אותו. אם הוא מוכן לתרום והוא יתרום, קבל את הרכב. אם הוא לא יתרום, הוא מפספס הכל. אבל אל תגידו לו שום דבר, מתקשרים אליו. אבל לא נמצא בבית, אלו, מה אני כן? תקשיב, אנחנו מדברים מארגון פלוני. תשמע, תרמת, אבל הכרטיס אשראי נחסם. אתה מוכן לתרום לנו עכשיו או לא? הוא לא יודע מה עומד מאחורי הקלעים. הוא לא יודע מה הוא יכול לזכות. תרם או לא תרם? מה אתם אומרים? ברור שלא. הוא אמר, עזבו, תקשיבו, לא עבר, לא עבר, מה אני אעשה? עזבו, בואו נרד מזה. והוא ויתר על זה, והוא לא ידע על מה הוא מוותר. לכל אחד מאיתנו יש ניסיונות, אף אחד לא יודע מה עומד מאחורי הניסיון הזה. יש טלפון שמתקשרים אליכם, יש איזה ניסיון בבית, משהו בעבודה עם עצמכם. אל תוותרו לעצמכם, תנסו לדמיין מה אני יכול לזכות. זה לא צרות, אולי זה עוד צרות. תסתכלו על כל דבר כדבר קטן, שיש מאחוריו משהו ענק, ואל תוותרו לעצמכם כל כך מהר. בהצלחה.